עגלה עמוסת אלומות, לא נתתי פה להיגש. מעולם לא טוהרתי בתכלת שוקה ובטוב של כנרת שלי, אוי הכנרת שלי, והיית או חלום של כנרת שלי, או כנרת שלי, והיית או חלום. שאגות בקהל. אנחנו מופיעים גם בבר מצווה וביילו. אגב, את זה היו משדרים בכוכב נולד. רבי. להזמנות 050 גואטה עדגיסטן